טוב, אנחנו מנסים להבין מה קורה פה על המרפסת. יש פה איזה סיפור של בז עם שתי מיינות שיורדות לו על הראש. הוא נחת פה עכשיו והן מציקות לו. לא, he ran into the window, like the glass. הן עומדות מעליו. הוא כנראה פגע בזכוכית או משהו, לא ברור. כן, כי זה פלו into the glass.